יש לאסור להזמין קוסם העושה מעשה להטוטים באחיזת עיניים על ידי קלות התנועה וזריזות מעשיו, אף על פי שאינו עושה שום פעולה של כישוף, שהוא איסור תורה ואסור לעשות כן גם לצורך שמחת חתן וקלה או שמחת פורים, ואם הקוסם הוא גוי, מותר לחזות בלהטוטיו. כל דבר שהוא לסימן טוב, אין בזה איסור משום ניחוש. ולכן מה שנוהגים לקבוע איזו שמחה ליום שלישי שנכפל בו כטוב, אין בזה חשש ניחוש. וכן מה שנוהגים בישיבות הקדושות להתחיל בלימודם בצוותא בראש חודש אלול או ראש חודש חשוון וראש חודש אייר, אין לחוש בזה משום ניחוש שיש בזה סימן טוב. מה שנהגו בכמה בתי כנסת להניח שיש הנצחה לילוי נשמת יקיריהם, וכותבים על השיש שיעמוד בתפילה על בני משפחתו, אין לחשוש בזה משום איסור ודורש של המתים, שרק עם מגמתו וכוונתו אל המתים עצמם, שהם יושיעו מצרותיו, יש בזה איסור. אסור לומר שחטו תרנגולת זו, שקראה כתרנגול, וכל בר דעת לא ישים לב לדברים הללו, כי לא נחש ביעקב ולא קוסם בישראל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.